טוב, אז ערב טוב. מכיוון שאנחנו מתקרבים לימים נוראים, ראש שנה וכיפור, אז נעשה הפסקה קצרה בסדרה שלנו, השבעים השאלות הקשות ביותר ביהדות, בעזרת השם, לאחר החגים, נחזור לסדרה. והשאלה הבאה, מי שרוצה באמת לדעת מה השאלה הבאה, מדוע ישנם אנשים שנפטרים לפני הזמן? כלומר, שהם נפטרים מן העולם הזה בגיל צעיר יחסית. מדוע זה קורה שיש כאלה שמגיעים לגיל 100, גם אם מעשנים שתי חפיסות סיגריות בכל יום, יש כאלה שלמרות שהם בריאים וחזקים, עם גנים טובים, לא מגיעים אפילו לגיל 50. שאלה באמת קשה, כדאי באמת להבין עד כמה שאנחנו יכולים לדעת מדוע הדברים קורים, ובעזרת השם לכן נעסוק בה, נדון בשאלה הזאת לאחר החגים. אבל דבר זה איתו מה טוב. תמיד טוב לדבר על הדברים שמתקרבים אלינו, החגים, במיוחד ראש שנה וכיפור, שהנושא של הימים, ימים הנוראים, זה הנושא של התשובה. אז חשוב לנו לדעת מהי התשובה ואיך באמת עושים תשובה. אז אני רוצה לספר לכם מה שהיה איתי פעם. נסעתי על ה-10 freeway, סנטה מוניקה freeway, ואני רוצה להגיע לאזור סנטה מוניקה, לאזור הים, ופתאום אני רואה שעליתי על ה-10 east. ומי שקצת מבין, מי שקצת מכיר את ה-freeway, אם אני ממשיך בדרך, לאן זה מוביל אותי? דאונטאון, ולאחר מכן? ולאחר מכן? לא, ספסי. סאן ברנרדינו פאם ספרינגס, נכון. לא, בסדר, עד אריזונה אפילו, כן. אז טוב ששמתי לב בזמן. רגע, לאן אתה? לאזור הים, לאזור סנטה מוניקה סיטי. שפת הים. נכון, לא שפת הים, בדיוק. אז בקיצור, טוב ששמתי לב, וידעתי קצת שיש איסט וווסט, אז מה עושים? יורדים, ברוך השם יש אוף רמפ. בניו יורק גם כן עשיתי טעות דומה, אבל לא יכלתי לרדת. לקח לי אולי איזה 20 מייל עד שיכלתי לרדת. לא משנה, אבל פה ברוך השם העיר יותר קצת מסודרת, אפשר לרדת ולעלות בכיוון ההפוך. אז טוב שמגלים את הטעות. עכשיו, מה הייתה הבעיה שלי? הלוא ישנם תמרורים, והתמרורים אמורים לחסוך מאיתנו את הטעויות, למנוע מאיתנו, נכון? שלא נטעה. אז איפה טעיתי? מה הייתה הטעות שלי? דבר ראשון, ברוך השם, דבר ראשון, לא התאכזבתי ולא כל כך הצטערתי, כי ברוך השם אני יודע דבר אחד, שהכל מהשמיים. אז אמרתי, כפרה, ואמרתי זה מהשמיים, ואמרתי מה שאתם רוצים. נכון, לא הצטערתי. בדיוק, זה מה שרציתי להגיד. היו כאלה שהיו בוודאי מקללים, נכון? ברוך השם, לא מקללים, אף פעם לא מוציא קללה מפי. אבל בכל זאת, אנחנו לפעמים מצטערים ברגע הראשון. אבל טוב שאפשר לרדת ולשנות כיוון. אבל מדוע זה קרה? אני לא מתכוון פה לשאול מדוע מהשמיים כך זה קרה, אבל על פי דרך הטבע. ישנם תמרורים, נכון? אפשר להסתכל. אז מה קרה? כן? אתה חלמת, לא התקלת. כל זה יכול להיות נכון. אני לא זוכר. או שחלמתי, נכון? לא דיברתי בטלפון. זה ודאי שלא. זה מסוכן. לא עשיתי טקסט מסאג'. אתה נקראת משהו ביפנית אולי? זה נקרא בלשון הקודש, יש תיאור למצב הזה, לא משנה אם זה חלום, אם זה טלפון, זה נקרא להסיח דעת. יש דבר שנקרא בלשון הקודש ביהדות להסיח דעת. נכון, זה יכול להיות בגלל שדיברתי, יכול להיות בגלל שלא חשבתי, בגלל שלא הסתכלתי. הסתכלתי על הפריווי. אני רוצה לנהוג. אז שפתאום ראיתי משהו לא מסתדר, אני פתאום במקום לראות לינקולן בולווארד, אני רואה סזר צ'אבס. דוגמה. נכון, משהו כן זה. אז זהו, אז ברוך השם שיורדים. ואפשר לרדת, אפשר לעלות ברוך השם לכיוון הנכון. אז מה שקורה זה שאנשים באמת מסיחים דעתם. כי החיים למעשה זאת נסיעה. כל החיים אנחנו נוסעים. ויש אנשים שבאמת לא מתבוננים. לאן הם נוסעים? הם לא יודעים בכלל לאן הם רוצים להגיע. מה היעד האמיתי? בשביל מה באת לעולם? בשביל מה אתה עובד כל כך קשה? מה התכלית של כל הבריאה בכלל? נוסעים, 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 בלי לדעת לאן נוסעים. נכון? ופתאום, בסוף חייהם, לפעמים מגלים שהם טעו. ויש כאלה שתתפלו לשמוע שגם לאחר שגילו שהם טעו,
הם לא יורדים מהדרך, מתעצלים. מתעצלים, או שאפילו יש כאלה מתעקשים, לא, כנראה זה בסדר. אני אף פעם לא טועה. יש כאלה שיש להם אטיטוד כזה, גישה כזאת, אני אף פעם לא טועה. זה חייב להיות, אני יודע שזה נכון. מה פתאום שמישהו יגיד לי שאני טועה, נכון? אז אם באמת אנשים מתעקשים או שמתעצלים, לעולם לא יגיעו ליד הנכון, וזה יהיה פספוס אחד גדול מאוד. הקדוש ברוך הוא כשהוא ברא את העולם, בריאה נפלאה מאוד, אני מניח שכולכם פה לפחות מאמינים שיש בורא לעולם. ואם אכן יש בורא, לא ייתכן שהוא עשה דבר כזה נפלא בלי הוראות יצרן, בלי איזה מפה, איך לנווט, מה לעשות, מה הוא רוצה מאיתנו. ועל זה דיברנו בהכלת הסדרה, שיש פה תכנון, שיש פה סדר, ולכן יש פה תכלית. אז אם הוא נתן לנו באמת הוראות יצרן, יש כאלה שלא מתבוננים מהם ההוראות יצרן, מה באמת צריך לעשות. והמפה הזאת למעשה בשבילנו, העם היהודי, המפה היא התורה, המצוות הן התמרורים. ומי שבאמת הולך לפי התורה, מי שבאמת מקיים את המצוות, אז הוא בסופו של דבר, הוא יגיע ליד, גם אם הוא לא מבין מה הולך, גם אם הוא לא מבין כמה זה רחוק וכמה זה קשה ומדוע זה ככה, אולי יש איזה קיצור דרך להגיע לאותו מקום. נכון? נכון, יש על אנשים יש הרבה שאלות וספקות באמונה, אבל מי שבכל זאת מתעקש, ככה קיבלתי מאבותיי, אבא ואמא, סבא וסבתא, הם הלכו באותו דרך ואני הולך בעקבותם, הם הגיעו בשלום, גם אני אגיע בשלום, גם אם אני לא מבין מה הם עשו, והרבה לא מבינים. מי שבאמת לא חי לפי המפה הזאת ואין לו כיוון בכלל, אז מה ההבדל בינו לבין חיה? נכון שיש לנו ברוך השם את כוח הדיבור ואת הבחירה החופשית, אבל גם כן החיה אוכלת, יושנת, עובדת. מה העבודה של החיה? היא גם צריכה לצוד, היא גם צריכה לתפוס איזו ארוחה, נכון? אז מה ההבדל המהותי בין האדם לחיה? במיוחד העם היהודי, שהוא נזר הבריאה, אנחנו יודעים, אמרו לנו שיש לנו תפקיד חשוב מאוד לתקן את העולם הזה במלכות שקי, כלומר שאנחנו לפחות, העם היהודי, אבל גם כל האנושות, יש לנו, לכולנו, המכנה המשותף, כל האנושות, זה להיות שותפים בבריאה. האדם הוא שותף בבריאה. רק לכל אחד יש איזה תפקיד אחר. כמו שיש סנדלרים, ויש אינסטלטורים, וישנם רופאים, ועורכי דין, ורבנים, וסופרים, ומוהלים, שוחטים, ומה עוד? מהנדסים. יש כל מיני סוגים של עבודות, וכל אחד עם התפקיד שלו. אז גם כן, לעם היהודי יש תפקיד יותר רוחני. ולמעשה, מכיוון שכבר הסברנו בעבר שהאדם מורכב מנשמה ומגוף, אז חוץ מהעבודה הפיזית, התפקיד הפיזי שיש לו, שהוא צריך לעבוד ולהתפרנס, לבנות וכדומה, יש לו גם כן עבודה רוחנית. והעבודה הרוחנית היא הרבה יותר קשה מהעבודה הפיזית. והסברנו את זה בעבר, כי העבודה הפיזית למעשה תלוי במזל. יש דבר שנקרא מזל. אם אדם יש לו מזל ממש טוב, הוא בקושי עובד. הוא לא צריך אולי לעבוד אפילו. אולי הוא קיבל ירושה לפי המזל שלו, הוא בכלל לא צריך לעבוד כל החיים שלו. אז איפה העבודה הפיזית? מקסימום הוא צריך ללכת קצת ברגל, הוא יכול גם לטייל, הוא לא צריך לעבוד פיזית. יש כאלה שבאמת עובדים קשה מאוד. אתם רואים את אלה שלפעמים מתקנים את הרחובות? זפת, טרקטורים, איזה עבודה בחום, נכון, בשמש, נכון? זה עבודה קשה, ויש עורך דין שיושב לו עם חליפה באיזה משרד, באיזה קומה, בקומה עשירית, מיזוג אוויר, סוג עבודה אחרת. זה כבר עבודה פיזית, וזה כבר תלוי במזל שלו. והסברנו שיש דבר שנקרא מערכת המזל, ששמה אותנו במקום מסוים, עם עבודה מסוים, עם כלים מסוימים, כדי שנגיע למה שאנחנו צריכים להגיע בתחום הפיזי, בעולם הפיזי. אבל יש גם נשמה, ויש גם עבודה רוחנית, והיא עבודה הרבה יותר קשה. אז מה קורה פה? האדם, מכיוון שהוא כל כך שקוע בעולם הפיזי שלו, העולם הפיזי, הגוף שלו, הנאות שלו, הטיולים שלו, שהוא מסיח את דעתו מהתפקיד שהוא קיבל בתחום הרוחני. יש גם תחום רוחני, יש נשמה. תשאלו אותי, מה העבודה בדיוק של הנשמה? מה העבודה של הנשמה? העבודה הפיזית אני מבין, אבל מה זה נשמה? מה הנשמה צריכה לעשות? הנשמה למעשה הוא זה שמכוון את האונייה. הוא הקברניט של הספינה, כמו שמתואר במדרש, הוא זה שמחליט. החלטות. מהם ההחלטות? אם הכל נקבע לפי המזל, אז מה בדיוק האדם מחליט? אז כבר הסברנו שהכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. אם האדם בוחר בדרך הטוב או בדרך הרע, אם עושה טוב לאחרים או רע לאחרים, זה התחום הרוחני. פיזית,
אם הוא אוכל לא אוכל, שיחליט מה שהוא רוצה, נכון? אם הוא הולך לא הולך, בסדר, אבל השאלה היא איך הוא יתייחס לאשתו. הוא יצעק עליה, יקלל אותה ואת אמא שלה, או יגיד איזה מילה יפה, יקנה לה איזה מתנה. זה כבר דברים רוחניים. ומה מקשה עליו? מידות, המידות הרעות. כל אחד נולד עם חולשות ונטיות מסוימות, כל אחד. אין אדם מושלם, מי שחושב את עצמו מושלם, אז הוא גאוותן ושחצן גדול מאוד. אין דבר כזה. אם הוא באמת מושלם, אז הוא צריך להיות בין המלאכים. אין דבר כזה שאדם הוא מושלם. כל אחד, אם הוא פייר, אמיתי, יודע בכך שהוא לא מושלם, ואפילו יכול להצביע על החולשות שלו. הבעיה היא שאדם יש לו אגו, ולא תמיד מוכן להודות על האמת, ושהוא טעה. קשה לו באמת להשתחרר מהחולשות. כי הצעד הראשון להשתחרר, מה שנקרא תשובה, זה להודות על האמת. עכשיו, מכיוון שלאדם יש באמת חולשות, אז לפעמים הוא טועה, וכמו שמכונה מתקלקלת, אם לא יודעים להשתמש נכון איתה, אז גם כן האדם עלול להגיע לחטא, אם הוא לא מציית להוראות יצרן, אם הוא לא עושה מה שמותר עליו, אם לא עושה מה שאמרו לו, הוא עלול לעשות חטאים. חטאים זה אינדיקציה שאדם יתרחק מהתכלית. הוא חטא, הוא פספס, הוא כאילו קלקל בעולם הרוחני. הוא לא מילא את תפקידו. אבל כמו שמכונה שהתקלקלה, אפשר גם לתקן. נכון, היום אני יודע שלפעמים לא כדאי לתקן, וזורקים וקונים חדש. זה נכון. אבל האדם, אי אפשר להגיד, אתה יודע מה? תזרוק ותתחיל מחדש. מה, אדם, לזרוק את האדם זה שילך לקבר ושיתחיל בגלגול חדש. אנחנו מעדיפים שלא ימות, אלא שיתקן. והתשובה זה התיקון. כמו שמתקנים דבר מקולקל, האדם יתקלקל, הקשר שלו עם אשתו יכול להתקלקל, ויש מה שנקרא פיוס, אז גם כבורא עולם אומר, תשמע, אתה קלקלת את היחסים בינינו, התרחקת מהתכלית, חשבת רק על ההנאות שלך, על הגוף שלך, לא שלחתי, לא הבאתי אותך בשביל זה, אז בוא תתקן, בוא תחזור. וזה אפשרי, זה חייב להיות אפשרי. אז כך כתוב במדרש, כשבורא עולם ברא את העולם, הוא גם ברא את האפשרות לתקן. הוא ידע שאדם יש לו יצרים, הוא עלול באמת לקלקל ולעשות חטאים, נותן לו צ'אנס לחזור בתשובה ולתקן את המעשים שלו. זה למעשה התשובה. אבל זה לא דבר קל מאוד. זה בכלל לא קל, כי אדם לא חושב על זה. הוא חושב על מה שנוח לו. באופן טבעי, אדם לא רוצה לחשוב על המוות, הוא לא רוצה לחשוב שהוא טעה, ובמיוחד אם הוא לא מסתכל על התמרורים, הוא לעולם לא יחשוב שהוא טעה. הוא ימשיך ללכת. איך האדם ידע שהוא טעה בכלל? או שמישהו יגיד לו, או שפתאום ישים לב, רק רגע, אני לא הולך בכיוון הנכון. בשביל זה צריך קצת להתבונן. אתם שמעתם על המושג התבודדות? ישנם חסידים שיוצאים ליער ומתבודדים וחושבים. הם רוצים להתרחק קצת מהרעש, נכון? מהעיר, מכל ההמולה הזאת, כדי לחשוב באמת בשקט. מה שהאחרים קוראים יוגה ומדיטציה וכדומה, החסידות קורא לזה התבודדות, וזה דבר בריא מאוד. היום האדם הוא כל כך לחוץ, בבוקר יש לו חדשות, יש לו אינטרנט, יש לו עיתונים, יש לו עבודה, כל מיני לחצים שלא נותנים לו לעבוד. סליחה, לא נותנים לו לחשוב. עכשיו תראו לעצמכם, אני עכשיו הולך לכיוון קצת אחר לגמרי, תראו לעצמכם שפה בארצות הברית לא היה טלוויזיה, ולא היו סרטים. מה היה קורה לאמריקאי הממוצע? סליחה, עוד דבר. סליחה, עוד דבר. אין טלוויזיה, אין סרטים, ואין ספורטס. מה היה קורה? הכל נהיה גרוע. מה היה קורה? מה זה? אני חושבת הם היו... דבר ראשון, אני הולך להפתיע אתכם. היה פה אנטישמיות גדולה מאוד. אתם יודעים שכל הדברים האלה שיש, הספורט, הטלוויזיה, מסיחים את דעתם של הגויים שלא יחשבו על היהודים. אתם יודעים? כן, כן. כן? הספורט משחרר, כן. זה מסיח את דעתם. זה מעסיק אותם. שוב, אני לא מבטיח שזה היה קורה מיד, אבל אין ספק שזה עוזר. שזה עוזר, לפחות, שזה מעסיק אותם. אני לא אומר שאוטומטיקלי זה היה קורה, ודאי שלא. כי יש כל... למה לא?
בוא נשמע אותך, בוא תגיד מה שאתה חושב. כבוד הרב, אתה פה ממני, אחרי השיעור פה יתקיפו אותי, לא, בוא נשאל אותך. לא, לא, זה דבר לעניין. זה total paranoia, brainwash. למה זה brainwash? לא, אבל זה לא מספיק שאתה אומר, מה שאתה אומר, אתה צריך להסביר את עצמך. אין לך. כן. אין לך אפילו מחכות שדעת בה, אוקיי? בכל דור ודור, יש משהו אחר שיח את דעתם. בימי הרומאים, נכון. אז הבידור היה לדרוק את הנוצרים לעריות. כן. אוקיי? אז מה, אז לא היה אנטישמיות? תמיד היה בידור. תמיד היה... גם היום, לא, אתה לא הבנת אותי נכון. תמיד יש אנטישמיות גם עם בידור. נכון? אתה לא הבנת נכון. תמיד יש אנטישמיות, ואנחנו הסברנו מדוע יש אנטישמיות. זה הכל מכוון מלמעלה. מה שאני רק רציתי קצת לחדד פה, זה שברגע שהגוי מסיח את דעתו קצת מהעולם, על ידי בידור וטלוויזיה, אז הוא פחות חושב על דברים אחרים. אני רק רציתי לפה לחדד את הנקודה הזאת, שיש לו פחות זמן, הוא נהנה. He has a good time. הוא חושב על זה, ספורט, אז הוא כבר לא חושב על היהודי. עכשיו, בוא נלך לכיוון אחר. מה אם הכלכלה חלילה וחס טיפול, כמו שקרה בגרמניה לפני מלחמת העולם השנייה? זה קורה היום בוולטר. זה כבר קורה, כן. אתה לא חושב ש... זאת אומרת, אני רץ הביתה היום, אני תופס את האקדח, טוען אותו, והולך לישון איתו, כי האקונומיה יורדת ואמורים לבוא עכשיו הגויים לראות. לא. זה מה שאני אומר לעשות, לפי מה שאתה אומר. לא, אני לא התכוון. למה? האקונומיה מתפוצצת. אני לא אמרתי את זה. אבל אתה לא חושב שיהיו כאלה שישימו את היהודים? באיזה מקום יאשימו את היהודים? נכון. באיזה מקום יאשימו את הבנקים? נכון. יאשימו את בוש? כן. אז עכשיו אתה מבין אותי. אתה מבין אותי. יש פה סיבה למסיבה, נכון? כן. רק רציתי פה לחדד את... זה נכון. אבל זה לא רק... כן. נכון. נכון. אנשים לא יחשבו באמת מה שלא יצאו לרחובות. נכון. בדיוק. נגדו. זה נכון. זה סטרטגיה פוליטית. כן, סטרטגיה להרדיק את העם ככה שלא יעשה דברים. בדיוק. תודה רבה. את אמרת את זה אפילו יותר טוב ממני. אני לא אומר. נכון. כן. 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 נציגי המדינה. כן. יש להם מוטיבציה להישאר איפה שהם. כי הם מקבלים את כל התשומה הבאה. עכשיו עוד דבר. נכון, הכל מדברים על אנחנו על הקו. כן. פה הרב טוען, כי אם לא היה משהו אחר לעשות, באופן אוטומטי. לא, אני. לא אמרתי באופן אוטומטי. לא אמרתי באופן אוטומטי. לא אמרתי. לא באופן אוטומטי. זה מסיר את הפוקוס. כן. זה עוזר קצת, זה עוזר להסיר את הפוקוס. נכון, זה הכל. השעמום בבין שיגעון, והם יכולים להסתכל. נכון, זה נכון. זה יכול להביא לכל מיני דברים. במקסיקו, כולכם יודעים בוודאי, שהממשל, השלטון שם מושחת, ויש המון כסף, והרבה עושר במדינה הזאת, אבל מי לוקח את כל הכסף? האליטה. ורוב העם המקסיקני הוא עני. אבל מעסיקים אותם. קודם כל, סבסוד בטורטיאס, ובשעועית, נכון? זה חייב להיות מסובסד. אוי ובואי אם זה לא יהיה מסובסד. דבר שני, כדורגל. דבר שישי, סרבסה, בירה, נכון? כל מיני דברים להשיח את דעתם, להרדים אותם. כי אוי ובוי, אם זה לא יהיה, הם יתקוממו. ויש התקוממות מדי פעם, בארגנטינה יש, נכון? כן? נכון, נכון. יש התקוממות פה ושם, בכל מיני מקומות בעולם. אז מי ששולט חייב להשתמש באסטרטגיה הזאת כדי להשיח את דעתו. מה עושים בפרס? הם לא רוצים, הם לא סובלים את אלה שהולכים לאוניברסיטה. למה לא? מה הבעיה? שיהיה בן אדם יהיה מלומד. לא, ברגע שהוא יהיה מלומד, הוא יתחיל לחשוב ולשאול שאלות. הם רוצים שכולם יהיו פנאטים ויהיו עמי ארצות ולא ידעו, נכון? ולכן גם לא רוצים את כל ההשפעה של אמריקה, את כל הרדיו ואת כל האינטרנט, כי זה יש להם פה חופש דיבור, וכל אחד יגיד, לא, שעדיף שלא ידעו מה שיש בחוץ. אתה מבין? כן, אותו דבר. היה לא מזמן היה מאמר על הרוסים שישראל. כן. היה מאמר שהם אינטליגנטים, הם מדהים. למה רק הם ייגעו אותם בתור לאוכל? כן. זה אגב, אני מתחיל דיברת על מקלו. כן. כי הבן אדם הכי עשיר במקלו. כן. ואומרים שהוא כבר יותר עשיר, ביל גייט. יכול להיות, כן. זה שהצריך כאן את הטלפון עם לאפון. כן, יכול להיות. יהודי ישראלי. כן. אולי אפילו בן דוד שלך. הלוואה. הבנתם?
אז מה קורה? האנשים שוכחים בקלי קלות. האדם שוכח בשביל מה הוא בא, מה הוא עושה, לאן הוא אמור להגיע, לא מתבונן, לא מסתכל על התמרורים, ולכן הוא מפספס. וזה יהיה חבל מאוד, באמת חבל מאוד, להגיד לבן אדם שבאמת נסעת ועבדת כל כך קשה בחיים ופספסת, לא הגעת ליעד. אז מה זה ראש השנה ויום כיפור? בראש השנה ויום כיפור הקדוש ברוך הוא עושה לנו טובה גדולה מאוד. מהי הטובה? כמו שיש ניידת שעוצרת אותנו על מהירות מופרזת נגיד, ופתאום אחרי שהיא עצרה אותנו השוטר הנחמד משוחח איתנו, ובתוך השיחה מתגלה, אדוני, אתה בכלל לא על הכביש הנכון. הוא עשה לנו טובה שהוא עצר אותנו. למרות שיש פה רפורט של 250 דולר, אם לא יותר, אולי יש גם פה טראפיק סקול, נכון? אבל הוא עשה לנו טובה. בזה שהוא עצר אותנו, הוא לפחות נתן לנו פה צ'אנס לרדת ולעלות על הכביש הנכון. אז ראש השנה ויום כיפור, בין היתר, זה אמור לעצור אותנו. תחשוב קצת על התכלית, יש פה דין ויש דיין. יש בו בורא עולם שמשגיח והוא דן את העולם, ותחשוב קצת על המעשים, מה עשית בסדר, מה לא בסדר, מה צריך לשנות. האדם, אם הוא לא תיתן לו את ראש השנה, לא תעצור אותו פעם בשנה, הוא לא יחשוב, ימשיך לנסוע, ועל מה הוא יתכנן? קולג' של הילדים אולי, טיולים, איפה לנסוע, מה לעשות, כסף, חסכונות, רהיטים, להחליף את המטבח וכדומה. כמו חיה, זאת אומרת, בלי שום תכלית, בלי שום יעד, סתם לחיות, נכון? כי הוא לא פה מתמקד פה על העבודה הרוחנית שיש, על התפקיד החשוב שיש לו, שהוא נזר הבריאה. הוא סתם חושב על הצרכים של הגוף שלו. אז ראש השנה ויום כיפור אמורים לעורר את האדם. השופר למעשה זה גם כן דבר שמעורר. זה מאוד מעורר. הבעיה היא שהשופר לא עוזר לאנשים מסוימים. כולכם בוודאי פעם שמתם שעון מעורר, אם לא כל יום, לקום בבוקר מוקדם. כמה פעמים זה קורה שאחרי שזה מתחיל לצלצל, נכון? מכבים אותו וחוזרים לישון, נכון? יש כאלה שזה מה שהם עושים, שומעים, מתעוררים, ולאחר מכן חוזרים לישון. רוצה לספר לכם סיפור שהיה לא מזמן עם פרסי. כרגיל, זה קורה עם פרסי. כן. בא אחד לבית כנסת, ועוד הרב, אני רוצה להתיר נדר. קרוב משפחה שלי היה בתאונת דרכים, ממש חמור מאוד, ואני לקחתי על עצמי חמישה דברים, חמישה נדרים. ואני את הארבע רוצה לקיים, אבל את החמישי אני רוצה להתיר. מה היה הנדר החמישי? הנדר החמישי היה שבעזרת השם, אם הוא יצא בשלום, אני לוקח על עצמי לא לעשות עסקה מסוימת שהייתה מביאה לי הרבה כסף. זאת אומרת, אני עמדתי לקדוש ברוך הוא, כך אומר לי, שאני מוכן לוותר על העסקה הזאת רק שיצא בשלום. אז אני אומר לו, אז למה אתה רוצה להתיר עכשיו את הנדר? ברוך השם, הוא עכשיו יצא בשלום. והשותף שלי מאוד, מאוד דוחף אותי, מאוד ככה רוצה שנעשה את העסקה. אז אולי אפשר להתיר את הנדר הזה. תשמעו מה קורה פה. ברגע שהקרוב משפחה שלו יצא בשלום, הוא כבר לא חושב כל כך ברצינות על הדבר הזה. אז מה אני אמרתי לו? אמרתי, זה מזכיר לי אישה אחת שלך לערב אמנון יצחק לאחר הסקודים. להתיר נדר. מה הנדר שאני קיבלתי אז כשהגיעו, נפלו הסקודים ברמת גן, נכון? שאני אשמור שבת. עכשיו ברוך השם אין סקודים, אז תתיר בי את הנדר. אני אמרתי לו, אדוני, יכול להיות שבגלל הנדר שלך, הבן אדם הזה באמת יצא בשלום, אתה רוצה עכשיו שתתיר לך את הנדר והוא יחזור למה שהיה? זה אולי בזכות הנדר הזה, אתה לא יכול לדעת. פשוט הוא עכשיו מרגיש שהכל בסדר, אז הוא כאילו יכול לצאת מזה. זה אדם לא רציני. הוא לא... אחרי שאמרתי לו את זה, אמרתי לו תחשוב על זה, הוא כבר לא חזר. אולי הוא הולך לחפש רב אחר, אני לא יודע. אבל אולי הוא לא חזר. מה, כן. כן, כן, כן. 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 אבל ברגע שאנחנו מדברים על יום ראשון, זה רק היהודים. לא, זה כל העולם. הקדוש ברוך הוא דן את כל העולם בראש השנה. אנחנו אמורים להתעורר יותר מהגויים, נכון. אז איזה אמצעים קיבלו אז חוץ מהיהודים שקיבלו את התורה? שאלה טובה, שמעתם את השאלה? כן.
איך הגויים אמורים לדעת? אז קודם כל הם קיבלו שבע מצוות בני נוח, שהם דברים שכליים מאוד, שגם השכל מקבל, נכון? לא לרצוח וכדומה. הקדוש ברוך הוא הטביע בתת מודע של כל אדם, של כל נשמה, שהוא ידע את הדבר הנכון לעשות, הדברים הבסיסיים, השבע מצוות בני נוח, זה בתת מודע של האדם. עכשיו, נכון שישנם גויים שלא לומדים ולא יודעים, אבל בתת מודע הם יודעים מה נכון, מה לא נכון לעשות. ומדי פעם גם להם מאותתי מהשמיים שמשהו לא בסדר, אבל הם לא מבינים או לא מוכנים לקבל את המסר הזה. אתה יודע שפעם, לפני 1,000 שנה נגיד, לפני 1,000 שנה, אם הייתה קורית רעידת אדמה באיזה מקום או צונאמי, אתה יודע איזה תשובה המקום הזה של גויים היו עושים? להתחנן לפני בורא העולם שיסלח להם? הם ידעו והם הבינו. היום בגלל המדע, בגלל המהפכה בעולם, שאין דת כל כך, הם לא מקבלים שיש אדון לעולם, נכון? אז לכן הם מתחמקים, כאילו, או מתעלמים יותר טוב, מכל המסרים והאיתותים שגם להם הקדוש ברוך הוא נותן. מה היתרון שלנו? אצלנו הכל כתוב, וזה הכל מופיע בתורה, ומי שרוצה ללמוד ולהתבונן, הוא יכול, יותר קל לו. וכמובן, אנחנו בנים אתם לשם, אנחנו יש לנו קשר מיוחד איתו, אז הוא מתייחס אלינו קצת אחרת. הוא גם דורש מאיתנו יותר, יותר מקפיד עלינו. אז לכן, בסופו של דבר, גם גוי, גם כל אדם נורמלי, יש לו מספיק שכל לדעת, ואנחנו נגיע לזה עוד מעט, מדוע לא כל אחד מסיק מסקנות, אבל כל אחד, אם הוא היה באמת משתמש בשכל שלו, אם הוא היה באמת רוצה להיות אמיתי פייר, הוא היה יכול לדעת אם הוא בסדר או לא בסדר. אבל אדם... כן. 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 נכון. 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 לעמוד דום רגע אחד או יום אחד, נכון, או חודש אחד, אין להם את הדבר הזה. נכון. אנחנו צריכים להיות אור לגויים וללמד אותם ולכוון אותם, אבל אם את עצמנו אנחנו יכולים לכוון, אז בוודאי שיהיה יותר קשה. אז טוב שהזכרת גם את זה, כי גם בזה יש הרבה אמת, שאנחנו גם כן אמורים לעזור להם להגיע לזה. אז עכשיו, אז למה הבאתי לכם את הסיפור הזה של הפרסי? כי גם אם הוא יודע תוך תוכו את האמת, מה שקרה פה, השעון מעורר אותו, אבל הוא הולך לישון. הוא מחליט להתעלם מזה. הוא לא רוצה לחשוב על זה, כי זה מפריע לו. הכסף הוא יצר חזק מאוד. וזה מה שגורם לבעיה העיקרית שיש לבני אדם שלא מתבוננים. מי שלא לומד תורה, מי שלא בא לשיעורים, אז לעולם לא תהיה לו סדר עדיפויות נכונה, בהכרח. ייתכן שהוא יחשוב שזה יותר חשוב וזה פחות חשוב. מי יגיד לו מה יותר חשוב בחיים? כולכם מסכימים שלהתחתן זה דבר חשוב, נכון? זה דבר יפה, דבר בריא, דבר טוב. בלי להגיד שזו מצווה מן התורה, להתחתן להביא ילדים, נכון שזה דבר בריא. יש כאלה שלא חושבים כך. מכל מיני סיבות, ראו שההורים התגרשו, רואים שיש הומואים בווסט הוליווד, אז למה לקחת אישה? במיוחד שיש להם נטיות לזה אולי אפילו, נכון? אז למה, בשביל מה צריך את זה? וזה גם כן עולה הרבה כסף היום לפרנס אישה, כל אחד עם התירוצים שלו. זה לא עדיפות עליונה בשבילו, שלו זה לעשות כסף, להצליח בחיים. כל אחד חושב אחרת, נכון? בלי תורה, אז לכן הטעות הראשונה זה שאדם עלול לא לחשוב נכון במה עדיף, מה באמת חשוב בחיים, מה לא חשוב בחיים. ומי שבאמת לא חושב על הדברים האלה, הוא לא שוקל לפני מה שהוא עושה, אם זה נכון או אם זה לא נכון, אז יש סיכוי גבוה מאוד שהיצר שלו, בדיפולט, כמו שאומרים באנגלית, אתם יודעים מה זה בדיפולט? יש דיפולט. ברירת מחדל קוראים לזה, נכון? אז היצר יתבע או ידרוש את הצד הלא נכון. ואדם יחשוב, אולי זה נכון, אם הוא לא חושב הרבה, אם הוא לא חושב הרבה, אז הוא באמת יעשה את הדברים הלא נכונים. אם הוא יחשוב לעצמו רק רגע, מי פה נותן לי, מי מייעץ לי לעשות את זה? אני עכשיו הולך להלשין על מישהו. תארו לשכן, אחד הולך להלשין, הוא כועס על מישהו, על השכן שלו. הוא הולך להלשין עליו שהוא עשה דבר לא חוקי, כי הוא כועס עליו. רק רגע, אדוני, תחשוב על זה. מי פה נותן לך את העצה הזאת? היצר טוב שלך או היצר הרע שלך? הוא לא חשב, כי הוא אימפולסיבי, הוא כועס. והוא הולך להלשין באופן טבעי. אבל אם הוא חושב רק רגע, זה לא יכול להיות היצר הטוב שלי שאומר לי לעשות דבר כזה. אני כועס עליו. אז לכן זה בגלל הכעס שאני הולך להלשין עליו. הבנתם? לא כל אחד חושב לפני שהוא הולך לעשות דבר, מדוע הוא עושה את זה. הוא כועס על אשתו,
אז הוא עושה מה שהוא עושה. האם מה שהוא עומד לעשות זה באמת דבר חיובי, דבר שיעזור לקשר הנישואים שלהם? אם הוא יחשוב על זה רק רגע, זה מאוד יפריע. אם אני אכעס עליה, אם אני לא אתן לה מה שהיא צריכה, באמת צריכה זקוקה, אז זה רק ירוס לי את הקשר הזה שיש בינינו, שהוא עוד, עוד איכשהו אנחנו מסתדרים. אז בשביל מה לי לעמוד על כך שאני צודק, או בשביל מה לי לעמוד על כך שהיא תעשה כך, לא להתעקש יותר. למה? מה אני ארוויח מזה? כי אני רוצה, אבל אני צריך לחשוב על התמונה הגדולה. אולי מה שאני רוצה היא לא רוצה, האם זה לא חשוב שאני אעשה גם מה שהיא רוצה? נכון? והפוך גם כן, האישה גם צריך להתחשב במה שהבן רוצה. אם היא רק חושבת על עצמה, היא לעולם לא תעשה את הדבר הנכון. זה לא יכול להיות, אבל זה קשה. נכון? זה קשה, זה לא קל. כל אחד רוצה באמת לחשוב או לעשות מה שבא לו, מה שקל לו, מה שנוח לו, ולא תמיד לכן עושים את הדברים הנכונים. התורה לכן, מי שלומד תורה ולומד במיוחד מוסר, מוסר זה ספרי מוסר, זה מייסרים ומוכיחים את האדם, אומרים, תשמע, אתה לא בסדר. הכעס זה דבר שמשקר את האדם. זה עושה אותך שיקור. אם אתה כועס, באותו רגע אם אתה עושה החלטות, או עושה איזה דבר, אתה עלול לטעות, וזה יהיה דבר שלפעמים קשה מאוד לתקן. מי שעושה דברים מתוך כעס, תעשה דברים מתוך יישוב הדעת, תחשוב עליהם. לא לכעוס, כי אם אתה כועס ואתה תחליט, אתה תגיד משהו, יהיה לך קשה מאוד לתקן. סוף מהתחילה. כן, כן. אז זה, אמרתי, לא, אמרתי פה חידוש, זה דבר מובן מלא, זה דבר פשוט, אבל לא חושבים על זה. כי אם האדם מטבעו כעסן, יש לו את היצר, את הבעיה הזאת. יש אנשים שהם לא כעסנים, אבל הם פזרנים בכסף, מתעצלים, לכן לא קמים לתפילה ולא הולכים לשיעורים, מעדיפים לשבת ולראות את הסופרבול. אדוני, תן לי לשאול אותך שאלה, האם הסופרבול באמת עדיף על שיעור תורה? תחשוב רגע, לא, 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 חס ושלום, הוא לא עדיף, אז למה? כי איך אפשר לא לראות את הסופרבול, נכון? תאמינו לי שאני גם כן לפני הרבה שנים הייתי מאוד רוצה לראות את המונדיאל של כדורגל. אתם יודעים מה זה מונדיאל? במיוחד אם זה ברזיל? נכון? אבל אפשר לא? מה? בטח שאפשר לעשות את שניהם. אבל תדעו לכם שאחד היצרים הכי הכי חזקים והכי מסוכנים והכי באמת לא בריאים זה הבזבוז הזמן. כי כמה זמן יש לנו? 70 שנה, 80 שנה, 85 שנה? אז לא חבל על הזמן. אז אדם צריך... אבל שידדו, אז אין זמן להתבודד. מה יש זמן להתבודד? אבל מה אנחנו עושים עם הזמן שלנו? תדעו לכם שכשאדם עושה תשובה, הוא רוצה לתקן את המעשיו, אחד הדברים זה צריך להיות הזמן. מה עשית עם הזמן שלך? כתוב בגמרא, אדם חי 70 שנה, תורידו 35, הוא יושן במיטה. חצי הזמן הוא במיטה. תורידו עוד כמה שנים שהוא אוכל והוא בשירותים. תורידו עוד כמה שנים שהוא עובד. כמה כבר נשאר לקיים מצוות, לעשות חסדים, לעזור לשכנים, נכון? יש כל מיני... הזמן הוא ממש כל כך חשוב, ואנשים... They want to kill time, huh? To kill the time. כאילו יש להם כל הזמן... כן. אז, נדבר את זה למעשה לימוד. כן. זה כבר הוכחה שבן אדם, בן אדם שיודע. כן. קשה, חזק, תחת לחץ. כן. שזה בריא לו להתעצב. ישנם אנשים, אני הייתי אחד מהם. כן. שפה לא תהיה. כן. אז הייתי צריך ללמוד להתעצב. זה כבר נוכל להתפרק. כן. היו צריכים ללמד אותי להתפרק. כן. קוראים לזה ביי פיטה. כן. עכשיו, אתה בעצמך אמרת להתבודד לפעמים. זה טוב, כן. זה אותו דבר. כן, אבל יש פה תכלית להתבודדות. אתה מתבודד פה, יש לך פה סיבה. אתה רוצה פה לחשוב, מדיטציה, אתה רוצה שיהיה לך יישוב הדעת. זה כלי, ההתבודדות זה כלי להגיע למה שאתה רוצה להגיע. אני אמרתי שאתה לא עובד, אתה רק נתן, והראש שלך כבר מתחיל להגיד. הלוואי, כן, אם זה אותו... זה הפאור של המיינד. כן. טוב, אז אני מקווה שהגדרתי קצת את מהות התשובה, עכשיו נדבר קצת יותר על הצעדים. מה באמת אדם צריך לעשות? דבר ראשון זה הרצון, זה לרצות. וכשדיברנו על נשואים מאושרים, איך להישאר נשוי, אז אמרתי לכם שלפי עניות דעתי, נראה לי שהדבר הראשון, התנאי הראשון להצלחה בנישואים זה הרצון להצליח. הולכים תחת החופה, מתחייבים, למה? לבנות בית נאמן בישראל, לבנות בית ביחד לכל החיים. אז חייב להיות פה רצון. האם מישהו רוצה לא להצליח? כולנו רוצים להצליח. אבל מה אתה מוכן לעשות? מה זה? נכון. מה אתה מוכן לעשות עבור ההצלחה הזאת? אתה רוצה להצליח בנישואים? אז תצטרך לוותר. אתה מוכן לפעמים לוותר? אנחנו לא חושבים על זה, ולא למדנו את זה, ואולי לא אמרו לנו את זה, אבל למעשה, מי שבאמת רוצה להצליח, באמת זה חשוב, וזה פריוריטי בשבילו הנישואים,
חייב להיות מוכן כמעט לכל דבר, לכל אפשרות לעשות. חוץ מי, כמובן, בגידות וכדומה, אני מבין. יש כל, יש, יש, יש קווים אדומים. גם בנישואים יש קו אדום, שאם היא או הוא חוצה, שיש מצווה להתגרש. האם הוא חייב? לא תמיד. תלוי מה היא עשתה, מה הוא עשה. לא חייבים תמיד להתגרש, אבל אני יכול להבין ולקבל שיש קווים אדומים. בסדר. עכשיו, אז הדבר הראשון זה הרצון. למה זה כל כך חשוב, הרצון? כי אם תרצו, אין זו אגדה. ולמה אני אומר את זה? היה זה אחד שבאמת הגיע למסקנה שהוא טעה בחיים, זה השגיאות, לא בכיוון הנכון. אבל הוא אומר, אני כבר זקן. It's too late. אני רוצה איזה סימן מן השמיים שזה עדיין אפשרי. כך הוא אמר לעצמו. אם אני אקבל סימן מן השמיים, אני אעשה את זה. הרבה שנים כבר חי כמו שהוא חי. הוא נכנס לאיזה מסעדה, ולכינוח סעודה בשביל דזרט, הם נתנו Chinese cookies, קוראים לזה? Fortune cookies. כן, נכון? אתם יודעים מה זה fortune cookie? יש איזה משהו בפנים? אז הוא לקח את ה-fortune cookie שלו, ומה כתוב בפנים? It's never too late, buddy. Never too late. זה לא מאוחר. הוא קיבל בדיוק מה שהוא היה צריך מהשמיים, מסר. Never too late. לא, לא, זה היה מסעדה כשרה. מסעדה כשרה. מה זה? זו הייתה מסעדה כשרה. סליחה, מסעדה כשרה, אוכל סיני, כן. או לפחות הפורצ'ן קוקיז היו כשרים. כן. אמרתי לכם פעם שראיתי סטיקר על מכונית, סטיקר נחמד מאוד. Just remember, in this world, God allows U-turns. ייתכן שהמשטרה לא מאפשרת לעשות פרסה, אבל תזכור שבעולם הזה אפשר תמיד לעשות פרסה. It's never too late. אז זה סתם, היצע הרע אומר, אתה רשע מרושע, אתה עשית את כל העבירות שבתורה, לך אין סיכוי, תשכח מזה, זה הכל יצע הרע, אין דבר כזה. אתם יודעים מה שאמר לי איזה אחד? הוא אומר, אני ביקשתי ממנו לשים ציטים. הנה, אתה מחויב במצווה, מצווה כל כך חשובה, בשבע דולר, אין לך מושג איזה מצווה יקרה אתה מקיים בשבע דולר. אז אתם יודעים מה שאומר לי? תאמין לי, כבוד הרב, זה לא הכסף, זה לא הציצית. אני לא יכול ללבוש ציצית. הוא אומר, מה? אני הולך, הוא אומר שהוא הולך לפעמים עם זונות. תשמעו, או לפחות הוא מודה. הוא אומר, איך אני גם אלבש ציצית ואני אעשה עבירה כזאת? הבנתם איך שהראש שלו עובד? איך הראש שלו עובד? היצר אומר לו, אתה רשע, אתה נואף. איך? לא, אבל זה הכל יצר הרע. כי מה היצר הטוב אומר? נכון, אתה לא בסדר, בדבר יש לך פה חולשה, אבל תחטוף מה שאתה יכול. קח מה שאתה יכול. אל תיתן לזה להפריע לך, וזה מפריע לך. מה זה? מה אכפת לך? מה אכפת? הקדוש ברוך הוא רוצה שתעשה את המקסימום שלך. עכשיו יש לך פה חולשה, תתגבר על זה, בעזרת השם, תתחתן, לא תצטרך את זה, הוא רווק. יש לו בעיות, יש לו יצרים. בדרך הוא היה עובד במובינג, כמו כל הישראלים, נכון? נכון? והוא בדרך והוא לבד, נכון? זה לא אומר שזה מותר, חס ושלום, אבל... שלא ייתן לה יצר להשתולל ולהפריע לו בכל דבר. לפחות תעשה מה שאתה יכול, וזה קל. אף אחד לא רואה את זה, זה עולה 7 דולר. מצווה גדולה מאוד, ציצית. אף אחד חושב, ביג דיל. לא, זה כן ביג דיל. זה מצווה גדולה מאוד וחשובה. שמעתם על מצוות שילוח הקן? לא מזמן קראנו? זה אכזרי. זה לא אכזרי בדיוק. זה אכזרי לשלוח את הציפור ולהשאיר את הגוזלים. לא, לא, את לא משאירה את הגוזלים. מה המצווה? אם את רוצה לקחת את הגוזלים, אם את רוצה, תשלחי קודם את האמא. אל תקחי את האמא ביחד עם הגוזלים, ואל תקחי את האמא מהגוזלים. נכון? ואל תקחי את הגוזלים כשהאמא עליהם. אם את רוצה את הגוזלים, תשלחי קודם את האמא. יש בזה סודות על פי הקבלה. זה מעורר רחמים בשמיים על עם ישראל, כמו שהאימא מתחילה ככה, כאילו, לבכות, אז זה מעורר רחמים בשמיים. אבל מה, למה אני מזכיר את זה? כי שם כתוב שאם תקיים מצווה קלה כזאת, למען ירבו ימיך. זאת אומרת, יהיה לך אריכות ימים, ואתה תצליח בגלל מצווה קלה כזאת. אומרים חז"ל, מה זה? כן, כמו כיבוד אב ואם. אז אומרים חז"ל, תארו לעצמכם, על מצווה כזאת קלה ופשוטה, כתוב כל כך הרבה שכר, כל שכן על המצוות הקשות, הכבדות. לא, לשלוח את האמא, ואז לקחת את הגוזלים. ואם את לא רוצה את הגוזלים, אז את יכולה להחזיר אותם. בין אם זה ביצים או אפרוחים, כך כתוב. אם הם נשארים כמו שהם, בסדר?
מה זאת אומרת, עוד הפעם? הנה, זה לא בחצר שלך, דרך אגב, זה בחוץ, באיזשהו מקום, כי קרה, אם זה, אם קורה בדרך. זה לבד בית. כן. כן, נכון. כן. מצווה גדולה מאוד, יש בזה כל מיני סגולות, כן. אז לכן שולחים אותה. שולחים אותה, כן. אבל גם ככה, מרחוק היא מצטערת קצת, היא קצת מצטערת, אבל זה באופן זמני, זה באופן זמני, נכון, וזה קצת לעורר, כתוב זה מעורר בשמיים. טוב. אז לא עשית כלום. לא עשית שום מצווה. באופן זמני, תתקרבי. אם את מתקרבת, בוא נגיד, קודם כל זה חייב להיות ציפור כשר, ציפור טהור, לא עורם, למשל. נכון? אז בוא נגיד שאת מתקרבת. אם רק תתקרבי ליונה, אז האמא כבר תברח. היא בורחת. בדרך אגב, כשהיא בורחת, את שומעת איך שהיא עושה עם הכנפיים, כי היא נכנסת ללחץ. כן. זה לא סתם שהיא עפה. אז קיימת את המצווה. כן. והיא תחזור. היא לא תתרחק יותר מדי מגוזלים. היא תחזור. טוב. רגע, רגע, אני צריך להגיד פה. אתה אומר כדי מצווה, הבית יונה, לגרש אותה... לא לחפש. לא כתוב לחפש. כתוב כי יקרה. אם אתה מוצא בדרך דבר כזה, כן, של ציפור, שהיא... על האפרוחים או על הגוזלים, נכון? או על הביצים. שלח תשלח את האם, ואת הבנים תיקח לך. אתה רוצה אם אתה רעב, אתה רעב. נכון. אם אתה לא רוצה, אתה נכון. כן. ואם לקחת גוזלים, מה אני אעשה איתם? תאכל אותם. הוא אמר לה, אולי... תשחוט, לא. אז אני לא נוגע בהם. אל תיגע, תחזיר. כן, או אל תיקח, כן, נכון. טוב, רק הזכרתי פה את המצווה, כי קל מאוד לקיים אותה, קל מאוד לקיים אותה, והשכר רב מאוד. כל שכן... המצוות הקשות יותר. טוב, אז דיברנו שהתנאי הראשון לעשות תשובה זה הרצון. הרצון זה דבר חשוב מאוד, לא כל אחד יש לו את הרצון. או שהוא חושב שזה מדי קשה, או שזה מדי כבר מאוחר בחיים, או שהוא לא רוצה. אם אין רצון, אז האדם לא יכול להתקדם. הדבר השני, וזה באמת הכי, זה גם קשה מאוד, זה להודות על האמת, כי מה זה תשובה? האדם מודה שהוא טעה. הוא אומר לשתות, את יודעת מה? טעיתי. דבר קשה מאוד לגברים לעשות. מאוד קשה, גם אם הם יודעים שהם טעו. מה אנחנו אומרים בשיעורים? גם אם לא טעית, גם אם אתה צודק, תגיד, טעיתי. מה אכפת לך? יהיה לך שלום בית עוד כמה שעות. נכון? הרווחת כמה שעות של שלום בית, אז תגיד, טעית, מה אכפת לך? זה הרסיפי, זה המרשם לשלום בית. תגיד שהיא תמיד צודקת. נכון? מה זה? נכון. אז לכן, תנאי שני זה להודות על האמת. עכשיו, אדם שמעריך את עצמו, מחשיב קצת את החיים, אוהב את עצמו, זה תנאי חשוב מאוד. אדם צריך לאהוב את עצמו, שיהיה אכפת לו. זה יהיה לו קל להודות על האמת, יהיה לו קל יותר להודות על האמת. עכשיו, מאיפה אנחנו יודעים שאדם שבאמת מודה על האמת יכול להתגבר על הבעיה של החולשה? מאלה שמעשנים, התרגלו לעשן הרבה מאוד, והם החליטו, יש להם רצון להפסיק. נכון שהם לא החליטו להפסיק, אלא אם כן הם מודים גם כן שזה לא טוב. אדם שלא מודה, מה פתאום שזה לא טוב? מי אמר לך שלא טוב? הוא ראה את הצילומים של הריאות, הוא שמע או קרא כתבות ומאמרים על כמה שזה יכול להביא לסרטן וכדומה, אז הוא מודה, הוא חייב להודות, אם הוא לא מודה הוא לא מתחיל. וכמובן שיש לו את הרצון. אחרי אמר שהוא הפסיק להפסיק, אז הוא לא יפסיק להפסיק. כן, נכון, כן. הבנתם? אז לכן צריך לרצות... צריך להודות על האמת, ולהודות על האמת זה אחד הדברים הכי קשים מאוד. אבל אומר להודות על האמת, אם האישה לא צודקת, אתה אומר לה שהיא צודקת, זה לא האמת. לא, זה כבר משהו אחר, זה כי בשלום בית מותר לשקר קצת. כן, כן. אוקיי, זה רק בשם הדת, זה מה שקשה. כן. כן. שום מקרה, אם יונה, מה קודם להיות. כן. כתוב בזוהר שכל בוקר שאתה קם, אתה צריך להגיד לאשתך שהיא הכי יפה בעולם. זה לא שקר. לא חושב. זה שלא יכול לומר את האמת שלהם. מה, היא לא אומרת אצלו במראה? ומה, האישה אומרת, אל תגזים. בדיוק. אשתי אומרת, היית מת. כן. טוב, אז עכשיו הגענו, אמרנו, דיברנו על רצון, דיברנו על מידת האמת, והזכרתי שכדי באמת להודות על האמת, כדי באמת לרצות להשתנות, אדם צריך לאהוב את עצמו. מה הכוונה לאהוב את עצמו?
מה, כל אחד אוהב את עצמו. לא. בדרך כלל בעבודה, אנשים רוצים להתקדם. רוצים promotion. יום אחד להגיע להיות המנהל, הצ'יף, אדם רוצה מסכורת יותר גבוהה, רוצה את הכבוד, אז אנשים באמת תמיד מחפשים להתקדם. ואם זה עסקים, הם מחפשים או משתדלים להגדיל את העסק. באופן, דרך כלל, נכון? אני לא חושב שיש אנשים שממש מסתפקים בעסק הקטן, בדרך כלל רוצים להרחיב, להגדיל את העסק. כן, בסדר. נכון. את האחריות. אין את הכסף. נכון. נכון. נכון, בדרך כלל יש בזה גם כן... לא, יש כאלה בשביל הכבוד. לא, בשביל הכבוד. כן. כדי להגיע. כן. את העבודה. כן, טוב, בוא נמשיך הלאה. אז אותו דבר למעשה, שמה לעשות תשובה, כי גם דיברנו שיש עבודה רוחנית, יש בתחום הרוחני, וגם בתחום הרוחני האדם צריך באמת גם לרצות להתקדם. הוא צריך לשאוף, ומה צריכה להיות השאיפה? אומרים לנו חזל, בתחום הרוחני האדם צריך לשאוף מתי יגיעו מעשיי למעשה אבותיי אברהם, יצחק ויעקב. תסתכל קצת אחורה. אתה יודע שסבתא שלך הייתה בוכה? לפני שהייתה מדליקה נרות שבת, איזה תפילות, איזה בקשות, איזה בכי. מדוע אתה כל כך אדיש או אדישה? אדם צריך לשאוף קצת מתי יגיעו מעשיו למעשי אבותיו. כי אנחנו, כך אנחנו אומרים, שאבותינו היו יותר טובים מאיתנו. ככל שהם היו יותר קרובים לסיני, הם היו יותר רוחנים, יותר קדושים, הבינו יותר טוב מה התכלית של החיים, ואנחנו התרחקנו יותר מהם. ומדוע באמת התרחקנו? במיוחד בדור שלנו, בגלל כל התאוות שיש היום בעולם, כל הנוחיות, כל החומר שיש. ומה עושה מה עושה כל החומר הזה? הוא עושה אותנו יותר אדיש לרוחניות. חומר זה דבר פיזי. כל אחד היום מתרגל לפלאפון שלו. מה יהיה אם יום אחד לא יהיה לו פלאפון? אבל בגלל זה הרבה אנשים עושים. כן. בגלל שיהיו טלפון. טוב, בסדר. אתם יודעים, כשאני נסעתי, כשהייתי בניו יורק לאיזה שבוע ימים, אמרתי, טוב, ברוך השם, אני לא בבית, אין לי אינטרנט. אם רציתי, גם שם יכלתי לחפש. אמרתי, לא יקרה שום דבר אם אני לא אשמע או אני לא אקרא את החדשות. מקסימום יש משהו גדול מאוד, אני אדע עליו מהרדיו, או שיספרו לי, נכון? איזה יופי, לא שמעתי, לא חיפשתי בגוגל וזה, דברים, שטויות, קשקוש. גם בזבוז זמן, סתם לחצים, סתם מחשבות. איזה יופי, באמת, חופש טוב, נכון? שאנחנו לא צריכים את הדברים האלה. אבל יש אנשים שבאמת, אם אין להם את זה, קשה להם. אין להם לא את זה ולא את הפלאפון ולא כל הדברים החומרים שהתרגלו אליהם. אז כל החומר הזה, מה הוא עושה? הוא עושה אותנו קצת יותר אדיש לרוחניות. הוא גם מסיח את דעתנו ממה שאנחנו צריכים לעשות. כי הוא מעסיק אותנו בדברים אחרים לגמרי. נכון? אתם יודעים שהיום, בלילה, אם היה משחק כדורסל של הלייקרס, אני לא רוצה להגיד עליכם, אבל אני רוצה לספר לכם מה שהיה קורה כשנתתי שיעור באזור אחר. אני לא רוצה להגיד לשון הרע באיזה אזור זה היה ובאיזה בית כנסת זה היה, אבל מכיוון שהיה לייקרס, אז לא הגיעו, 50% לא הגיעו. אתה זוכר שלומי? שאלנו, איפה כולם? אני שאלתי, איפה כולם? היום יש כנראה לייקרס. הבנתם? איזה יצר הרע יש פה? הם כל כך התרגלו לחומר, לפיזי, להנאות האלה, להסתכל מול המסך, ולשבת על ספה ככה עם האישה או עם הילדים, זה פתאום, זה, נכון? זה פתאום יותר חשוב. למה? כי הם יותר אדישים לכל דבר רוחני. עוד דוגמה. אתם יודעים שלפני 50 שנה, בדור הקודם, הגיע תשעה באב, רוב היהודים היו בוכים. תשעה באב, ישבו על הרצפה, בכו על החורבן. מי היום בוכה? מי יושב היום על הרצפה בתשעה באב? כשהוא קורא את הקינות, את מגילת אחד, הוא באמת בוכה על החורבן. לא, יש יחיד, לא, יש יחידי. לא, כן, כן. הוא בכלל לא יושב על הרצפה. כן. אני משתדלים, כן, בטח. אבל איך בוכים? זה קשה מאוד. למה קשה לנו לבכות? כי ברוך השם אנחנו לא באיזה גטו באירופה ששונאים אותנו. יש לנו קצת, ברוך השם, נוחיות, מכוניות. אז קשה יותר לבכות. אז מה עושים? צריך לחשוב. על החורבן, מה חסר לנו? וזה מביא את... אתם יודעים מה אני עשיתי לעצמי? להכריח את עצמי פשוט. אני חשבתי על המצב בארץ. על המושחתים, על הכנסת. וזה זה גרם לי, אמרתי, איך זה יכול להיות דבר כזה שעכשיו רוצים למכור את כל המדינה?
עכשיו, למשל, אני עכשיו מביא לכם דוגמה מהיום. עכשיו כבר מדברים על פיצוי להסתלק כמעט מכל הארץ. נכון? איזה טמבל מוכן לדבר על דבר כזה? נכון? זה חוסר. נכון. אני חושב, אחת הבעיה בעצם אנשים שאני מכיר, כן. הנושא מימד של הדת וכל זה, כן. הדברים הם יותר כמו הרצאות שאדם מקיים, כן. שפונים אל השכל ואל הנושא של הרגש. כן, נכון. אחד הקונפליקטים שאני יכול לטעון על עצמי, הנושא זה לאהוב, איך אתה יכול לאהוב נושא... נכון. כן. שאין לך... כן, האהבה הזאת היא אהבה רוחנית כמובן. אבל בפיתוח של המושגים, כל הנושאי דעת, בגלל חוסר פוקוס, בגלל שאנחנו לא מתבשלים בחירים גם, אז בואו תשמעו, נכון, אני מבין, כן, אז... נכון. ככל שאתה לומד יותר, מתפתח לצלך הרגש. מדוע יש לנו קשר, אז פנו לשכל, דרך השכל מתפתח. כן, כן. תן לכם דוגמה קטנה של דבר, של נושא אחר לגמרי, אבל איך שבאמת אפשר לפתח אותו. אחד המידות החשובות ביותר בתורה זה השמחה. ושמחת בחגיך, והיית אך שמח, נכון? לשמח את האישה. אז השאלה היא, איך באמת מפתחים את השמחה? אדם קצת בדיכאון, יש לו לחצים. אז התורה אומרת, תשמע, בחגים תיקח בשר טוב, תשתי יין, וודקה, וויסקי, נכון? זה מלאכותי, זה אוכל, זה שתייה. אבל הסטימוליישן הזה, זה יעזור לעורר את השמחה. אז לכן בחגים יש דגש באוכל טוב ושתייה יותר מהרגיל. וגם בשבתות, כדי לעורר את השמחה. המוזיקה מעוררת, נכון? היא משנה לנו את המצב רוח גם כן. המוזיקה מדברת לנשמה, נכון? אז אותו דבר... תלוי כמה אתה שותה, כמובן, כן, זה יכול להיות, כן. אבל אם האווירה היא טובה, ויש תורה, ויש אווירה טובה בבית, יחד עם אוכל וסעודה חגיגית כמו שצריך, זה עלול, או זה אמור, סליחה, לעודד את האדם ולהוציא אותו מהדיכאונות, וקצת לרגש אותו אפילו, שיחוש יותר במשמעות של החג. במקום שיחשוב גם כן בחג וגם בשבת על הביזנס שלו, למה בשבת כתוב לא לקרוא עיתונים? לא שאסור, לא עשית מלאכה אסורה, אבל אתה רוצה לזכור מכל הבעיות, אתה רוצה את ה-bad news גם בשבת, את כל השטויות. אז יום אחד לפחות בשבוע, תנוח כדי שתוכל באמת להרגיש את הנשמה שלך. תעזוב את כל השטויות, תעזוב את העסקים, אל תחשוב, אל תפתח מכתבים, אל תעשה כלום. תדבר עם אשתך, תצא איתה קצת בגינה, תנוח קצת, תאכל, תלמד, תתפלל. איזה יופי של חוויה תהיה לך. ומי שבאמת עושה את השבת כמו שצריך, יש לו ממש גן עדן. זה ממש גן עדן. מי שלא טעם, אז הוא חושב שהשבת מגבילה אותו. מה פתאום, אין לי חוף, אסור לי ללכת לחוף הים, אסור אופנוע, אסור... נכון? כי הוא לא טעם, הוא לא יודע מה המטרה של השבת. זה להזכיר לו שיש נשמה, לא רק גוף. תצא מהלחץ הזה, מספיק יש לך, אתה מקולל 6 ימים בשבוע, כתוב, וזה אתה בך תאכל לכם. אתה רוצה עוד יום אחד להיות מקולל? עוד יום אחד של חומר, נכון, של לחץ, תרד מהלחץ. איך יורדים מהלחץ? תעשה שהשבת כמו שצריך. מי שעושה את השבת כמו שצריך, נכון? בוודאי ובוודאי ירגיש אדם אחר, נכון? טוב שברוך השם במדינה הזאת יש לנו גם את יום ראשון. יש לנו גם שבת וגם יום ראשון. הוא long weekend. אז אני חושב שמגיע יום שני, אנשים קצת יותר, יש להם יותר חשק לעבוד, אני חושב, לא יודע. נכון, כי הם... אני שמעתי, כן, כן, כן. אבל מצד שני, האדם נח קצת. האדם לפחות נח קצת, קיבל קצת, מילא את המצברים שלו, ויש לו יותר כוחות, כן. אבל למעשה, זאת המטרה, אחד הדברים שהשבת אמורה לעשות, זה גם כן להזכיר לנו שהחיים זה לא רק העבודה. אני יודע שאנחנו אומרים, העבודה היא חיינו, נכון, אבל לא בשבילנו, אבל, נכון? בכל זאת, ישנם דברים נוספים בחיים, חוץ מהעבודה. ואם אדם יעבוד כל יום, הוא לא ידע אותם. בשבת עוצרים אותו, כמו שראש השנה עוצרת אותנו, והנה, מזכירים לנו שיש עוד משהו בחיים. יש משפחה. שב איתם, תאכל איתם, תדבר איתם, תהנה, לא לצעוק, אין עבודה, אין לחץ, יש רק תפילה ואוכל, משפחה, איזה יופי. אבל מי שמקפיד דווקא לצאת, טיולים, כל דבר, אז הוא לא עשה שום דבר. הוא לא חידש שום דבר. אז נחזור לנקודה שלנו, דיברנו על כך שבכדי לתקן מה שקלקלנו, יש צורך ברצון,
להודות, כשאדם מודה על האמת, הוא כמובן אכפת לו, ולכן הוא מודה, הוא אוהב את עצמו, ומכיוון שהוא אוהב את עצמו, הוא רוצה להתקדם בחיים, הוא שואף לשפר את המצב שלו, אז נכון? אז באופן אוטומטי, זה ידרבן אותו לעשות תשובה, להתבונן ולהיות מה ניתן לתקן. האמת היא זאת, מכל דבר אחר, היא זאת שמדרבנת יותר מכולם, כי היא מאפשרת את היוזמה, שאדם ייזום. ברגע שהוא מודה שזה אמיתי, זה מה שנותן לו את הדחף. וזה לכן, זה הכי קשה מכל הדברים, זה שאדם מתוודה, טעיתי. ולכן התשובה בראש השנה וכיפור זה חטאתי, אביתי, פשעתי, להגיד את זה, לא רק לחשוב על זה, כי הוידוי, המילים, זה לא מחשבה, יש מחשבה, דיבור ומעשה. כמו שאת אמרת קודם, הדבר הראשון זה פסיכולוגי, זה הראש, המחשבה. אדם צריך לחשוב על זה. אחרי זה, להגיד את זה, להביע את זה. כך הוא נותן לזה יותר עוצמה. הוא אומר את זה בפה. יש כאלה, יש נשים שתגיד להם, אם אני לא אומר לך כלום, זה סימן שאני אוהב אותך. מה זה? זה ההסכם שלהם. אם אני לא אומר כלום, זה סימן שאני אוהב. זה יפה, זה טוב. אבל את יודעת שאני אוהבת, כי אני במחשבה, נכון? אני אוהב אותך, לא. צריך מעשים, נכון? צריך מעשים, צריך להביע את זה. האם מספיק רק לחשוב על זה? אתם יודעים מה זה מזכיר לי? ישנם יהודים שאומרים, רק רגע, בשביל מה לעשות תשובה? אני יהודי טוב, יש לי לב טוב. לב טוב? אדוני, אתה יודע מה זה? תנסה, לך לעבודה יום אחד, תגיד למעביד שלך, אתה לא רוצה לעבוד. למה? כי יש לך לב טוב, זה מספיק. מה, הוא יפטר אותך. להיות או פועל באיזה מקום, רק עם הלב הטוב זה לא מספיק, צריך לעשות מעשים, production. הקדוש ברוך הוא אומר, לא מספיק ללב הטוב שלך, תעשה מעשים. האישה גם כן לא רוצה רק לשמוע, לא רוצה רק לדעת, היא רוצה לראות תכלס, תוכיח את עצמך, תעשה משהו, תוציא את הפח השפעה, נכון? לך תעשה משהו, תעבוד, נכון? כן, נכון, תוכיח במעשים. כן, כן. נכון? אז לכן הדבר דורש מעשים. לא מספיק רק את המחשבה, לא מספיק רק את הרצון הטוב, נכון? צריך גם מעשים. אבל בכדי שיהיה מעשים, אדם צריך להודות על האמת, והאמת תיתן לו את הכוח ליזום. זה מה שידחוף אותו. לכן יותר קשה מכולם זה להודות. נכון? זה אמת. זה אמת. עכשיו, לכן יש כאלה ששמים מחסום. למה לא חוזרים בתשובה? או שהם לגמרי לא חשבו על זה, או שהם אומרים, אני לא משוכנע שזה אמיתי. הם שמים כאילו מחסום. לא משוכנע. טוב שהם אומרים שהם לא משוכנעים, אז זה עדיף על מה? אני לא מאמין. כי מי שאומר שהוא לא משוכנע, קוראים לזה באנגלית אגנוסטיק. מה זה אומר? אם אני אשכנע אותך, אתה תקבל? כן. זה מה שאברהם אבינו עשה. אברהם אבינו יצא ביוזמה, כי הוא השתכנע, לשכנע את כולם. נכון? שיש בורא לעולם, זאת הייתה העבודה שלו. הוא האמין, הוא ידע שזה אמיתי, והוא קיבל כוח ליזום, לצאת החוצה, לשכנע את כולם. מה עם כולם? למה הם לא היה להם את הכוח הזה? רק אדם אחד חשב על זה? מה, הוא הכי חכם מכולם? אז אומרים המפרשים, האמת היא כבדה. כולם יודעים אותה, אבל היא כבדה, ולכן נושאיה הם מעטים. לא כל אחד רוצה את האחריות הזאת. ברגע שאני מודה באשמה, זה אחריות. זאת אומרת שאני צריך לשנות כיוון ולקבל על עצמי כל מיני דברים, להכשיר את כל המטבח, ללכת למקווה פעם בחודש אם מדובר באישה. זה כבר שינוי דרסטי יותר מדי גדול בשבילי. אבל זה אמת או לא? הבנתם? כן ולא. ברגע שאדם מודה, אז זה קצת נותן לו את הכוח הזה, וזה מה שמדלבן אותו. יכלנו להאריך באמת בנושא, זה נושא גדול מאוד, אבל אני רוצה קצת לקצר כי השעה מאוחרת, ואני רק רוצה לתת לכם כמה עצות טובות באמת, מה לעשות, איך לעשות, כדי שהעבודה הזאת תהיה קלה. כלל אחד גדול מאוד בתשובה זה תפסת מרובה לא תפסת. פתאום היצר הרע יבוא, יצר לא היצר הטוב. כל הכבוד, אתה מודה, הגעת למסקנה שזה האמת, קח על עצמך הכל, נטילת ידיים כל בוקר, לפני שאתה אוכל ברכות, לאחר שאתה גמרת לאכול גם ברכת המזון, שבת, כשרות, תרת המשפחה, צדקות, מעשה, הכל! מה יקרה לבן אדם הזה אחרי שבוע, חודש מקסימום? יקרוס, יעזוב את הכל, הוא יברח מזה. מה? כן, אבל לא כולם. בשוויה שוויה. אז תדעו לכם,
אני מייעץ לכם, מי שבאמת, כל אחד צריך לקבל לעצמו משהו. אני למשל השנה, מה קיבלתי לעצמי? תשובה זה קבלה, צריך לקבל משהו. בין אם זה להפסיק לעשות דבר, בין אם זה לעשות דבר שלא עשיתי. יש שני סוגים של תשובה. להפסיק את הדבר הרע, או להתחיל לעשות את הדבר הטוב. מה אני קיבלתי לעצמי? להגיד תהילים כל בוקר. אנחנו אומרים תהילים בסידור ובתפילה וכאן, אבל אמרתי, אני רוצה להגיד כל יום את החלק של היום. ככה אני אגמור את כל התהילים בחודש. אפשר לגמור את התהילים בשבוע, אפשר גם בחודש. אני קיבלתי לעצמי את החודש. איזה יופי, בינתיים אני ממשיך. לפעמים קורה שלא אמרתי, אז אני משלים את זה בלילה, אם לא משלמתי את זה בלילה, אז אני אומר את זה למחרת, אני אומר גם של היום וגם של אתמול. אבל אני יודע, קיבלתי על עצמי, אני לפעמים הולך לישון מאוחר מאוד, ואני עייף. אבל אני כבר שנים לומד לפחות משנה אחת לפני שאני הולך לישון. לפעמים אני ממש, היצר אומר לי, לא חשוב. העיניים כבר נסגרות. משנה אחת, המינימום. מה אמרתי לעצמי? אני עשיתי טריק ליצר הרע. כתוב בתחבולות תעשה לך מלחמה. אני אמרתי לעצמי, אם אני אקבע לי סכום של 5 משניות, זה יהיה קשה. לא אמרתי כלום. כמה שאני יכול. הבנתם? אז לכן, הצלחתי והספקתי ברוך השם, כבר שנים אני עושה את זה. לא, זה יכול להיות פרק אחד, זה יכול להיות את הפרקים שלו יום א', יש, החודש מחולק ל-30, אז זה יוצא ככה 8-10 פרקים, תלוי, או פחות או יותר תלוי באורך הפרק. כן, כן, וזה לוקח ממש 5 דקות, נגיד את הכל יום. זה הכל, במיוחד אלה שרגילים בלשון הזה, 5 דקות, אולי 7 דקות. אחרי שגמרתי את התפילה, אני יושב לעצמי עוד 5 דקות, נכון? עכשיו, אדם יכול לקבל כל מיני קבלות. אני מזמן לקחתי על עצמי דברים, להיזהר בהם יותר. לפעמים נכשלים. אתן לכם דוגמה, אני מאוד עובד על המידה לדון את כל אדם לכף זכות. כל אדם. הוא מנובל, הוא עשה כך לכך, הוא עשה לך כך וכך. אולי הוא לא התקבל, אולי הוא שכח, אולי הוא לא ידע. אני מנסה למצוא כל צד אפשרי לא להשים אותו. אני מנסה לעבוד על זה, נכון? למה רואים את זה? אבל אתה מאשים את כל הגויים לא, לא השמתי. את הגויים עליהם כתוב כבדהו וחשדהו. לא לימדו אותך בארץ שערבי גם 40 שנה בקבר, אל תאמינו. נכון? לא שם. תודה לאל, אותי לא. לא? שאין אמון בהם. ככה לימדו אותנו. למה לימדו אותנו? כי לא לימדו. למה לימדו? כי אין חכם כבעל הניסיון. אבל אין חכם כבעל הניסיון, נכון? אבל צריך להיזהר. כתוב, עכשיו אני רוצה להיות פייר איתך, דוד, לא רק על ערבים, כתוב, גם אדם עם זקן ארוך, עד הברך, כתוב עליו כבדהו וחשדהו. הוא יכול להיות מחופש גם. כן? לא שהוא מחופש. זה למדתי כשהייתי ילד. זה כן למדת, אתה רואה? זה כן, אה? כן. היה לו מורה טוב. לא גרתי רחוק מבני ברק. אז זהו, זה לעבוד. אמרתי לכם כלל אחד, לא לקבל יותר מדי. דבר שני, זה לנסות לעבוד על המידות. מה זה מידות? זה לא מצווה לקיים זה, או לא לקיים, או לא לעשות את העבירה. מידות זה הטבע, זה האופי של האדם. התנהגות. זה הדבר הכי קשה. וזה יעזור לנו מאוד להסתדר עם כולם. לא לכעוס, לא להתעצל, לא להיות קמצן, נכון? זה דבר קשה, מי שבאמת יש לו את הבעיה הזאת, החולשה הזאת, וזה הכל מידות, התנהגות. זה חשוב מאוד לעבוד על זה. עוד דבר, לקבל דבר אחד, מינימום. תשובה, זה לא שקיבלתי את הכל, לפחות דבר אחד. מינימום, דבר אחד, תקבל על עצמך דבר, מה שאתה רוצה, אז זה כבר מראה שאתה עושה את התשובה. אני חושב שזה אדם שאחרי שעברה השנה, הוא יכול להסתכל אחורה, I'm a better person here. אני אדם קצת יותר טוב, התקדמתי, לא בכסף, הנישואים שלי יותר טובים, כי אני ברוך השם השקעתי בהם, או שאני קיבלתי לעצמי ללמוד איזה דבר וסיימתי, או שהספקתי הרבה, או שמאז אני הפסקתי לעשן או לכעוס, או לא יודע מה. כל אחד קיבל על עצמו משהו. אצל הגויים יש מושג שנקרא New Year's Resolution, נכון? מה יהיה איתנו? כל שכן אנחנו עם היהודי שצריכים באמת לקבל, וזה האפשרות שהקדוש ברוך הוא נותן לנו לעשות פרסה, להתחיל את החיים מחדש, פרק חדש בחיים, וזה הכל לטובתנו. זה מה שאנחנו שוכחים, שזה למעשה, זה לטובתנו שיהיו לנו חיים טובים יותר, שיהיה לנו יותר סיפוק. לא לבזבז את הזמן. את הזמן הזה הוא כל כך, היום, אם לא הייתם באים לשום, מה הייתם עושים? מה הייתם עושים בבית? סתם. כמו שאומרים בעברית, מסתלבטים. נכון? לא עם חדשות, ועוד הפעם חדשות. גם באינטרנט, גם בעיתון וגם בטלוויזיה.
נכון? ושמה? אז הבזבוז זמן גדול מאוד. ברוך השם, לכולנו יש קצת שכל, קצת שכל, ושמה השכל, אם לא ללמוד ולדעת? וככל שאדם יודע יותר, הוא ידע דבר אחד, כמה שהוא לא ידע, כמה שהוא עוד לא יודע. וכל הידע הזה, בזאת השם, יעזור לו להבין שלאדם באמת יש פה תפקיד מאוד מאוד חשוב, מאוד מיוחד, וכל מה שהוא צריך לעשות זה לשנות כיוון ולדעת את מה להדגיש ומה באמת סדר עדיפות נכונה. ברגע שאדם יש לו סדר עדיפות נכונה, אז בזאת השם הוא ישקיע גם את הזמן שלו בדברים הנכונים. האישה, הילדים, מודים, זה הדברים הנכונים והדברים הבריאים. ואני בזאת השם רוצה לאחל לכל אחד ואחד שבזאת השם יקבל עצמו מה שהוא יודע שהוא יכול, רק מה שהוא יודע שהוא יכול, ועל ידי זה בזאת השם נזכה כולנו לכתיבה וחתימה טובה. אמן.